פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בעשורים האחרונים, תוכנת השיחות הגאונית סקייפ הייתה התוכנה המועדפת לשיחות דרך הרשת. אחרת, חברת מייקרוסופט לא הייתה נפרדת $8.5 מיליארד רק כדי לשלב אותה בווינדוס. אלא שלפני מספר חודשים, כשחברת מייקרוסופט שחררה את ווינדוס 11, התברר שסקייפ כבר לא נמצאת שם, ולא רק היא. אגדת האופניים, לנס אמסטרונג, היה אחד מגדולי רוכבי האופניים בכל הזמנים. הוא זכה לתהילה אחרי שניצח 7 פעמים רצופות בתחרות הטור דה פרנס היוקרתית בין השנים 1999 ל-2005. בשנת 2012, 7 שנים מאוחר יותר, האגדה התנפצה ברגע אחד, כשהרשות האמריקאית למלחמה בסמים בספורט החליטה לשלול ממנו את כל התארים שהוא זכה בהם משנת 1988, וגם השעתה אותו לצמיתות מתחרויות ספורט, כשהתברר שהוא השתמש בסמים כדי לזכות באליפויות. כשאנחנו חברים נתקלים בסיפורים מהסוג הזה, אי אפשר שלא לשאול איך זה קורה. איך חברה ששווה מיליארדים נמחקת ביום אחד? איפה המוחות היצירתיים שהמציאו אותה? הם לא ראו את זה בה? למה הם לא עשו כלום? או מה עובר בראש של אלוף עולם שזוכה לתהילה כשהוא נוטל סמים? מה הוא חושב באותו רגע? הוא לא מבין את ההשלכות, הוא לא מבין שברגע אחד הוא מחריב מאמץ של שנים. איך מדינאים או אנשי צבא מבריקים מקבלים החלטות שכל אדם סביר מבין שהן מוטעות ביסודן? אז נכון, כולנו יודעים שהכוח משחית ושהשררה מסאבת. אבל למה? איך זה קורה? לאן נעלמים השכל ושיקול הדעת? תשובה לשאלה הזאת מופיעה במחקר שערך פרופסור לפסיכולוגיה דכר קלטנר, שבמשך 2 עשורים ראיין עשרות אנשים מבריקים שנמצאו בעמדות כוח וכשלו. וזו המסקנה שלו. כשנמצאים בעמדות כוח, קובע הפרופסור, אנשים מאבדים את הכישורים שסייעו להם להגיע לעמדה הזאת. אנשים שהגיעו לעמדות כוח בזכות אכפתיות ודאגה לאחרים, הוא אומר, מאבדים את זה כשהם מגיעים לראש הפירמידה. זהו פרדוקס הכוח. לדברי הפרופסור, שכרון הכוח גורם למוח להתנהג כמו לא פחות אחרי חוויה מוחית טראומטית. הוא הופך את האנשים לאימפולסיביים יותר, לפחות מודעים לסיכונים, לחסרי יכולת לראות את זווית הראייה של אנשים אחרים, או להתחשב בדעה שלהם, ואז מגיעה ההתרסקות. לאור תוצאות המחקר, הפלא פתאום מתהפך. אלו שהכוח גרם להם לטראומה המוחית והשחית אותם, הם בעצם הנורמלים. השאלה היא על אלו שלמרות הכוח נותרו שפויים, על אלו שלמרות הטראומה המוחית לא איבדו את שיקול הדעת שלהם או את הערכים. איך הם שרדו את הטראומה הזאת? והתשובה לשאלה הזאת נמצאת בפרשת השבוע. בפרשת וישב התורה מתארת את הטלטלות המהירות והבלתי אפשריות שעוברות על יוסף, שנופל ברגע אחד מרום מעלתו לבור בלי מים, מבין זקונים בעל כתונת פסים לנידון למוות, מבין אנוש לסוג של סחורה, מבין חורים לעבד מצרי, ואז בתחתית שוב הכל מתהפך, והוא עולה לגדולה ומשרת בביתו של המיניסטר פוטיפר, והכל מצליח לו, אפילו הטעויות, שנאמר, וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. ועל הפסוק הזה שואל הגאון מלבים זכר צדיק לברכה, איך ידע פוטיפר שההצלחה של יוסף היא לא שלו, היא הצלחה מן השמיים? למה הוא לא חשב שיוסף פשוט גאון כלכלי? וכך עונה המלבים, יש סימן להכיר בין 2 מיני הצלחות, הוא אומר. ההצלחה הטבעית תזמין אל המוצלח תמיד עניינים מוצלחים בטבע, אבל לא תועיל לו אם בחר בבחירתו דבר בלתי מצליח. אבל ההצלחה ההשגחית תהיה בהפך, שאם הוא בלתי מצליח מצד המזל, הוא בוחר בדברים רעים ובלתי מצליחים, בכל זאת תהפוך אותם ההשגחה לטוב נגד הטבע.
והכיר אדוניו כי השם איתו, על ידי שראה שאף שיעשה דבר בלתי מוצלח על פי הטבע, בכל זאת נהפך להצלחה בעת שהוא בידו. הבנתם חברים? לכן פוטיפר הבין שההצלחה של יוסף היא לא שלו, כי הוא גם ראה את הטעויות שלו, והוא גם ראה איך הטעויות הופכות לסיפור של הצלחה. עכשיו חברים, תגידו אתם, איך היינו מרגישים שכל מה שאנחנו עושים מצליח? מה היה קורה לנו כשהיינו מגלים שאם אנחנו נוגעים בחול, הוא הופך לזהב? מה היה עובר עלינו בראש אם הטעויות הכי גדולות שלנו היו פתאום הופכות לסטארט-אפים ששווים מיליארדים? זה לא היה עולה לנו לראש. לא היינו חווים את טראומת הכוח על מלא. אז זהו. על יוסף זה לא השפיע. אחרי שהוא הופך למנהל האחוזה של פוטיפר, וכשהוא בשיא ההצלחה שלו, בדיוק אז מגיעה אשת פוטיפר ומנסה לפתות אותו, ולמרות זאת, בניגוד לחטא היוהרה של מייסדי סקייפ או אמסטרונג, יוסף הצדיק מסרב לנצל את הכוח והשררה, ואומר לא לאשת פוטיפר. ומה עם המחקר של קלטנר? מה עם פרדוקס הכוח, אתם שואלים? מה עם הטראומה, עם אובדן שיקול הדעת וחוסר היכולת להרגיש את האחרים? על זה יוסף עונה בעצמו, שנאמר, ויאמר אל אשת אדוניו, הן אדוני לא ידע את מה בבית וכל אשר לא נתן בידי. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים. בדיוק כאן חברים, יוסף מלמד איך אפשר להינצל מפרדוקס הכוח ולהמשיך להצליח בלי לפחד כלל. במשפט, וכל אשר לא נתן בידי, הוא מוכיח לאשת פוטיפר ששכרון ההצלחה לא השחית את שיקול הדעת שלו וגם לא את האמפתיה שלו לסביבה. האדון שלי נתן בי אמון, הוא אומר לה, ואני לא יכול לעשות לו את זה. ובמשפט, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים, יוסף מסביר לאשת פוטיפר שהדרך היחידה להתמודד עם טראומת הכוח זה לזכור שההצלחה שלי לא שלי אלא שלו. ואם לא אני הצלחתי אין טראומה, ואם אין טראומה יש שיקול דעת, וכשיש שיקול דעת לא עושים דברים כאלה. בצמד המילים, וחטאתי לאלוהים, יוסף מלמד שכדי לא להיפגע מטראומת הכוח של קלטנר, אדם צריך שיהיה לו בחיים מישהו לייחס אליו את ההצלחה שלו. ומה עם המחקר של קלטנר? אז ככה, קלטנר לא טעה, הוא כנראה חקר אנשים שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בחיים שלהם. ועוד נקודה לסיום, עמידתו של יוסף בניסיון אשת פוטיפר מוכיחה שכדי שההצלחה לא תגרום לנו לטראומה מוחית, לא מספיק להאמין בקדוש ברוך הוא, וגם לא מספיק רק לשמור מצוות. כדי לעמוד בניסיון הכוח, נדרשת יראת שמיים. למה? כי כדי לא לייחס את ההצלחה הפנומנלית לעצמנו, אנחנו צריכים להיות ענוותנים. כדי לזכות לענווה, יש צורך ביראת שמיים. לכן אם ראיתם מצליחנים שמתגאים בהצלחה שלהם, אל תתרגשו, היא כנראה תיעלם בשלב כלשהו, ולפעמים גם ברגע אחד. אבל אם הם ענוותנים, כדאי לנו להיות שותפים שלהם. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.